אותי מעניין עכשיו דם של אזרחים. אתם יודעים לשפך כמיים. כן. לנו אסור להיות עם נשקים. אנחנו אפילו לא יכולים להגן על עצמנו. כן. נתנאל איזק, המשנה לראש העיר לוד, אתה אומר דברים קשים, מתאר לנו את המצב גם הערב בעיר. אדם, תשמיעו את הקול שלנו, תעזרו לנו! ברור. אתם בתקשורת, תעזרו לנו! כן. תשמיעו את הקול שלנו, די! נמאס! נמאס לנו למות חינם! נמאס לנו למות, כי זה טוב שיהודים מתים, לא רוצה למות! כן. אבא שלי ברח מאוסטריה, אבא שלי סיים את ששת הימים ביום כיפור. לא רוצה להיות כמו סבא שלי באירופה בליל הבדולח. כן, אנחנו משמיעים את הקול הזה ואנחנו מקווים שבאמת יתעוררו והדבר הזה ייפטר כבר הערב. נתנאל אייזק, תודה רבה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו.